הסטלט שלו מאפשרת לצוואר לנוע בחופשיות ביחס לכלים אחרים כמו סקסופון או כמו כינור. עם זאת, הרבה צ'לנים מביטים על צוואר הצ'לו שמונח לשמאלם בצורה כזו. זה יוצר לנו בעצם חוסר בלנס בכל האזור הצווארי. להוסיף לזה מפרקים שנמצאים בכפיפה כל הזמן, פלוס הברכיים שכל הזמן בכפיפה, והרי לנו משוואה לבעיות. אז אנחנו מתחילים קודם כל בחימום. חימום לצ'לנים, בגלל שמדובר בישיבה, נפתח בעמידה. נותנים תנועות קטנות של סקווט, לשים לב לישבן שהולך מעט אחורה, הברכיים מעט קדימה. זה לא סקווט, זה לא סקווט אמיתי. לא, תנועה קטנה, להזיז את האגן. אחר כך אנחנו מייצרים תנועות סיבוביות באגן. 10-20 לכיוון. זה סוגר לנו את הפינה בעצם של כל פלג גוף תחתון מפה, מאזור הטבור. לגבי הידיים, אנחנו משלבים את האצבעות בחוזקה, נותנים קצת חימום, ממש מפעילים את המערכת, שורש כף היד, כל מיני כיוונים. מרפקים, אנחנו מיישרים ומכופפים ומייצרים את תרגיל התוף. אנחנו מדמיינים תוף מולנו או למטה או בצדדים. אפשר קצת יותר מהר. וסיבובים. זה בעצם חימום, פלג גוף עליון, כתפיים. לגבי צוואר, אנחנו מסובבים מאוד בעדינות. צד שני, ימין שמאל, ורוטציות. צ'לנים מקצועיים ירגישו את ההבדל בתנועות של הצוואר. לא לעשות את זה מהר ולא חזק. יש לנו בעצם כאן תנועה סירקולטיבית מאוד מאוד עדינה בשני הכיוונים, גם למעלה למטה קצת, להרגיש את המתח בצוואר, כמובן שחמות, מתיחות ותנועות צריכות להיערך בין 3-5 דקות לפחות. בזמן הנגינה אנחנו עושים הפוגה אחרי חצי שעה או בסוף הנגינה, אנחנו רוצים קצת לשחרר את הגוף, אז אנחנו לא נעשה עוד תנועה בזמן שהייתה תנועה. הוא נמתח, אז קודם כל נמתח את האזור הזה שהיה בישיבה, כן? נעשה את הפעולה הזאת. ונשחרר, רגל קדימה, רגל אחורה, מפסעות לפה. צד שני. לצאת מהאוטו אחרי נסיעה ממושכת. תנועת הוואי וואי וואי, תנועת הכדרור, הקפצה של בית החזה, מתיחה עדינה, היד הנגדית חושבת למטה, וצד שני. להרגיש את כל האזור הקדמי והצידי. קצת האזור הזה למתוח, אני מושך את הראש ומצמיד את הסנטר לפה. מאוד מאוד עדין. משפשפים. מסבנים. מסבנים עמות. מסבנים טעמה שנייה.
וחוזרים לנגן. יש עוד המון מה לעשות, אבל זה הבייסיק. יום טוב ומיוזיקר.